אתם רוצים לחזור ללימודים? שמעתי כמה לא. עכשיו, מה אתם אוהבים יותר? את השיעורים או את ההפסקות? אוקיי, אני אגלה לכם סוד. גם אני יותר אהבתי את ההפסקות. היינו יוצאים החוצה, משחקים כדורגל. אני מאוד אהבתי לשחק כדורגל. אתם לומדים היסטוריה? היסטוריה. היסטוריה של העם היהודי. היסטוריה בכלל. ביישוב הזה, שעולה ופורח, באמת משגשג, וכל פעם תענוג לבוא הנה ולראות את הפיתוח האדיר, ביישוב הזה נקלטו עקורי גוש קטיף. עקורי גוש קטיף, החיים שלהם היו יכולים להיות טרגדיה, אסון נורא. וזה התחיל עם כאב נורא. אבל מדינת ישראל והיישוב כאן וראש המועצה וכל אזרחי ישראל פעלו יחד כדי שעקורי גוש קטיף לא יהיו פליטים בארצם. אנחנו קלטנו והם חידשו את חייהם לחיים נפלאים ביישוב הנפלא הזה. יש את הזיכרון, אבל יש את ההווה והעתיד שכבר השתנה ונותן חיים חדשים.